שבת נקרא על המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים. שבע מכות בפרשה שלנו ועוד שלוש מכות בפרשה הבאה. כל מכה הייתה קשה מהמכה שקודמת לה. צפרדע יותר מדם וכינים יותר מצפרדע. תכלית כל המכות שנתן הקדוש ברוך הוא על המצרים כדי לחזק את האמונה בלב של עם ישראל. חלק התחזקו והתקרבו לקדוש ברוך הוא במכת דם, חלק בצפרדע, חלק בכינים, חלק רק במכת בכורות. עד שהביא עליהם הקדוש ברוך הוא את המכה העשירית והוציא אותם ממצרים, ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ומשה עבדו. כל מכה האמונה של עם ישראל התחזקה עוד קצת. אז נתחיל בעזרת השם. הפרשה מתחילה: וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני אדוני. דיבור, איזה לשון זה? דיבור זה לשון קשה. אומר רש"י, דיבר איתו משפט. למה? על שערה לדבר ולומר למה הראות על העם הזה ולמה זה שלחתני. שלחת אותי אתה הקדוש ברוך הוא לפרעו, לבקש מפרעו שיוציא אותנו ממצרים, ומאז באתי אל פרעו לדבר בשמך, מה קרה? הראה לעם הזה, נהיה יותר גרוע פי כמה וכמה, שמה שלחת אותי לפרעו? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה בא אליי בטרוניה, אתה בא אליי בשאלה למה הראות על העם הזה? וידבר, התחיל לדבר איתו גם כן בלשון קשה, דיבר איתו משפט. מי אמר שדיבור זה לשון קשה? אולי דיבור זה לשון רכה? הרי יש לנו משנה באבות, כתוב שמה, דברי חכמים בנחת נשמעים. אז וידבר אלוקים אל משה, איך דיבר איתו? דיבר איתו בנחת. מי אמר לרשי שדיבר איתו משפט, דיבר איתו בצורה קשה? אז תראו, יש מקומות בתורה וידבר השם אל משה, יש מקומות ויאמר השם אל משה. אז דיבור אמרנו זה לשון קשה, אמירה מה זה? אמירה לשון רכה. כמו שכתוב בפרשת יתרו, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. אישה, אם אתה מדבר איתה בלשון תקיפה, לא שומעת בכלל. דבר איתה בלשון רכה, כה תאמר, אמירה נעימה, היא תשמע את הדברים שלך. איש, לעומת זה, אם אתה מדבר איתו בלשון רכה, אין לך ביטחון, לא? דבר איתו בתקיפות, תטיל עליו את המשימות. כה תאמר לבית יעקב אלו אנשים אמירה בלשון רכה, ותגד לבני ישראל דברים קשים כגידים. אז תראו, אמרנו, יש מקומות דבר אל בני ישראל, או וידבר השם אל משה, יש ויאמר השם אל משה. דיבור, לשון קשה, תראו, דיבור, השורש שלו מהו? דלת בית רש. דלת בית רש, מה ראשי תיבות? דין בלי רחמים. דין בלי רחמים זה לשון קשה. לעומת זה, יש מקומות שכתוב אמור, מה זה אמור? א' מ' רש, ראשי תיבות, אל מלא רחמים. אז הנה אתה רואה שדיבור, מה זה דיבור? דיבור זה לשון קשה, וידבר אלוהים אל משה, דיבר איתו דין בלי רחמים. ויש מקומות שכתוב אמור אל בני ישראל או ויאמר השם אל משה, השורש של זה א' מ' ר' כל מלא רחמים. ובזה הסבירו מה שאומר לנו שלמה המלך בקהלת. שלמה המלך אומר לנו בקהלת, טוב אחרי דבר מראשיתו. מה זה טוב אחרי דבר מראשיתו? תמיד אדם שלוקח לו איזה פרויקט, עדיף לו להיות בסוף מאשר בהתחלה, לא? תראו, אדם רוצה לשפץ את הבית שלו. בהתחלה נדמה עליו כהר גבוה, בסדר, קשה, עובר חודש, חודשיים, והוא בתוך זה מתלבט, איזה ריצוף, איזה ברזים, אבל תראה אותו בחנוכת הבית, אמנם הוא מותש כבר, אבל סיים את הכל. טוב אחרי דבר, הסוף זה טוב מהראשית. לעניין שלנו, מה זה טוב אחרי דבר מראשיתו? שימו לב, את המילה דבר, אם אנחנו קוראים אותה ישר, מה ראשי תיבות? דין בלי רחמים. אבל טוב אחרי דבר, אם אנחנו קוראים את המילה דבר מהאחרית שלו, מהסוף, מה יוצא לנו מהסוף שלו? רחמים בלי דין. אז אומר לנו שלמה המלך, טוב אחרי דבר מראשיתו, עדיף שיהיה רחמים בלי דין מאשר שיהיה דין בלי רחמים.
זה התורה אומרת לנו. וידבר אלוהים אל משה, דיבר איתו משפט. אתה אומר לי, למה הראות על העם הזה ולמה זה שלחתני? ויאמר אליו, אני השם. נאמן לשלם שכר טוב למתהלכים לפניי. מה הקושיה? מה התירוץ? מה רוצה הקדוש ברוך הוא ממשה רבנו? אז תראו, סוף פרשה הקודמת, ראינו שהקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו לפרעו. אומר לו, לך תבקש ממנו שיוציא את עם ישראל ממצרים. בא משה רבנו, אומר, רגע, מרגע ששלחת אותי לבקש מפרעו שיוציא את עם ישראל ממצרים, מה אמר פרעו? תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה, ואל ישעו בדברי שקר. גם ככה העבודה של עם ישראל הייתה קשה. גם ככה היו עובדים בפרך. עכשיו בא פרעו, מה עשה? הוסיף להם עוד ועוד ועוד. הרי ידוע מה שכותב המדרש, כל יהודי שהיה עובד בבניין, היה צריך ביום כמה מכסה של לבנים לעשות. 600 לבנים, לא מה שיכל. חייב לעשות 600 לבנים. לא הספקת לעשות 600 לבנים בבניין, אין שום בעיה. היו לוקחים את הילדים של הבן אדם, שמים אותם במקום הלבנים. הבן אדם בלחץ כל היום, עובד ועובד ועובד בשביל מה? כדי לבוא בלילה בשעה 7 לבית לראות את הילדים שלו, נכון? 600 לבנים אדם היה צריך לעשות בבניין ביום. מי אמר 600 לבנים? מי אמר? אז תראו איך כתוב בפסוק שקראנו בפרשה הקודמת, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. פסוק הבא, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר, בלבנים, בכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. שוב פעם בפרך. למה בפרך? בפרך פעמיים. שני פסוקים צמודים, למה פעמיים בפרך? פרך כמה גימטריה? פי רש כף סופית, כמה גימטריה? 300. פרך פרך, כמה ביחד? 600. כל יהודי היה צריך לעשות כמה לבנים? 600 לבנים כל יום. מה עושה כשהתינוקים זה לא אתה מכיר? עונש, עונש. עונש, היו שמים עליו לבנה. היו שמים עליו לבנה, היו משקעים אותו בכותל. היה אחד מהנביאים של עם ישראל, איך היה השם שלו? מיכה. למה נקרא שמו מיכה? שנתמחמחו עצמותיו בכותל. אבל אני שואל אתכם שאלה, 600 לבנים ביום, הרי עם מצרים היו מספקים לעם ישראל את התבן, נכון? עם ישראל היה לוקח את הקש ואת התבן, היה מערבב את זה ביחד עם הטיט ועם המים, היה מכניס את זה לתוך ה... איך נקרא? פיילה. כמו פיילה כזאת, ואת זה היה מכניס לתנור ומוציא. את זה היה עושה לבנה. עכשיו תראו, אתה אומר, כל יהודי חייב כמה לבנים לעשות? 600. בוא נגיד שכל לבנה, הזמן של העשייה שלה כמה זמן? 5 דקות, כן? תעשו, 600 כפול 5, כמה דקות זה יוצא? 3,000. כמה זה בשעות? 15. תעשה עם המחשב. 15 שעות? הפוך. 60 דקות זה שעה. כן? 60 דקות זה שעה. אז תעשה את ה-3,000 לחלק ל-60. כמה יוצא? 50. 50 שעות? איפה יש לך ביממה 50 שעות? גם עם שעון קיץ, 25 שעות. אין לך 50 שעות, לא? אז מאיפה הביאו 50 שעות? בוא נגיד פחות. היה לוקח לעשות כל לבנה 2 דקות. 2 דקות כפול 600, כמה יוצא? 1,200 דקות. 1,200, אם אתה מחלק את זה לשעות, יוצא לך 20 שעות. אדם יכול לעבוד 20 שעות ביממה? יכול להיות יום אחד יכול לעבוד. אבל למחרת מה יהיה? עושים לו השכבה כבר, לא? כל יום אתה יכול לעשות 600 לבנים? איך אפשר? אז אלא אם כן זה היה דקה אחת, אז אולי 10 שעות, אבל זה גם לא מציאותי. עד שאתה שם את הקש, עד שאתה שם את הטבן, עד שאתה מערבב את זה, זה לוקח זמן. אומר המדרש, היו עם ישראל מביאים גם כן את המשפחה שלהם. היה מביא את האישה, מביא את הילדים שלו. כל אחד כמה ילדים היה לו במצרים. גם אם היה אדם מודרני שלא רוצה שאשתו תלד הרבה. רק 3 לידות. כל לידה כמה? 6 בקרס אחד. כמה ביחד? 18. 18 היום, 2 כיתות ברני כסה. מה אתם רוצים? 18. ואם היה אדם שהיה לו 5 לידות,
כפול 30, הוא כבר נהיה מנהל בית ספר. 30 ילדים יש לו מנהל בית ספר, ועם 50 זה כבר משהו גדול. היה מביא את אשתו, את הילדים שלו, כולם ביחד שיעבדו בבניין. עכשיו, שיש לך כולם ביחד שעובדים בבניין, יותר קל. יותר קל, אתה יכול לגמור את המכסה של הלבנים. אומרים המפרשים, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. מי זה בני ישראל הראשונים? זה הגברים. וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר, בלבנים, בכל עבודה בשדה. וסיום הפסוק, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. מי זה בהם בפרך? כל המשפחה. בנשים, בילדים, בכולם ביחד. אז הנה פרך פרך. בא משה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עד עכשיו כל יהודי היה צריך לעשות 600 לבנים כל יום. ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, מה קרה? הראה לעם הזה, רק נהיה יותר גרוע. הרי פרעה לא היה טיפש. קטן אמנם היה, אבל לא טיפש. לא היה טיפש. בוס שרואה שעב, שהפועלים שלו באים, מבקשים על אבא מזכורת, מבקשים טיולים, מבקשים עברה. הוא מבין שההפסקות שלהם מה? הפסקות שלהם ארוכות, אין להם מה לדבר, מדברים על אבא מזכורת. בא פרעה אומר להם, תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה, ואל ישעו בדברי שגר. יותר מדי טוב לכם, יש לכם זמן להתרווח, אתם רוצים ללכת דרך שלושת ימים, אני אכביד עליכם את העבודה. עד היום הייתם מקבלים קש, עכשיו מה? אתם צריכים גם לדאוג לעצמכם לקש. ולאדוני המלך, אנחנו קמים ב-4 בבוקר, אם הקש לא מספיקים, מה אתה רוצה? כשאתם תעבדו בלחץ, כשתעבדו עבודה חזקה מאוד, לא יהיה לכם זמן לבקש טיולים. אומר המדרש, היו קמים עם ישראל שעתיים קודם. במקום בשעה 16:00, היו קמים בשעה 2:00 בלילה. צריכים לחפש קש. המכסה של הלבנים מה הייתה? מכסה של הלבנים אותו דבר. היו נכנסים, אומר המדרש, לשדות של המצרים, כדי ללקט משם קש. המצרי יושן, פתאום שומע מישהו מטייל לו בגינה, מה היה עושה? היה לוקח את המבוטה שלו, יורד לגינה, מתחיל להצליף ביהודי שבא לקחת משם את הקש. וזה מצליף בראובן, והגוי השני מצליף בשמעון, היו מצליפים בעם ישראל. אומר המדרש, חזרו עם ישראל לנוגסים, אומרים להם, תשמעו, אנחנו חיפשנו קש, אין קש, מה עושים? באו הנוגסים, עשו להם מנה שנייה, לקחו את השוט, התחילו להרביץ לעם ישראל גם כן. עם ישראל היה כולו זב דם. דם שהוא זב, מתייבש אחרי זה מניה, נהיה מוגלה, הריח לא טוב. עד שאומרים להם, כי יבאשתם את ריחנו. מה זה כי יבאשתם את ריחנו? כל ארץ מצרים, מה נהייתה? ריח של מוגלה, ריח של דם, כי יבאשתם את ריחנו. מהמכות שלכם אנחנו יבאשתם, מהמכות שלכם נהיה לנו ריח רע, מה אתם רוצים? יבאשתם את ריחנו, אתם הרבצתם לנו, ואתם בסוף טוענים שמה? שאנחנו עושים ריח רע במצרים. מה עושים עכשיו? היו עם ישראל, אומר המדרש, קמים מוקדם בלילה, והולכים לשדות, והיו חותכים בידיים חשופות וברגליים חשופות, היו חותכים את הקוצים ואת הברקנים, והיו נדקרים הידיים שלהם, היו באים עושים מזה טיט, עושים לבנים לפרעה. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, מה קרה? הראה לעם הזה, נהיה יותר גרוע. אז מה המטרה של השליחות ששלחת אותי לפרעה? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? ויאמר אליו, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. מה התשובה שעונה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? אני השם. מה הכוונה? אלוקים מה זה? דין או רחמים? דין. י' כו' כמה זה? רחמים. וידבר אלוהים אל משה, בהתחלה דיבר איתו בלשון של דין, בלשון של משפט, ויאמר אליו, אני אדוני, תדע לך, בתוך הדין יש גם כן מה? יש גם כן רחמים. אתה מסתכל רק על הדין, ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, תדע לך שבתוך הדין גם כן יש רחמים. איזה רחמים? פתאום אחרי 210 שנים, מה שומעים עם ישראל? קומו צאו מתוך העמי, גם אתם גם בני ישראל, הולכו עבדו את אדוני כדברכם. רגע, כשאתה הולך לסוחר, הוא אומר לך 400, אתה מתווכח איתו, כמה נהיה? נהיה 300, נהיה 200. אבל אם יצא מהפה של הקדוש ברוך הוא ועבדום ועינו אותם כמה זמן? 400 שנה, איך פתאום זה התקצר ל-210?
אומר לו הקדוש ברוך הוא, קושי השעבוד ששעבדו המצרים את ישראל, מה עשה? השלים המניין. אדם מסכם עם החבר שלו, בוא תצבע לי את כל החדר הזה, שבוע עבודה 2,000 שקל, 3,000 שקל. טוב, אחרי יומיים הוא בא אליו, סיימתי, תביא את הכסף. אמרת שבוע, שבוע זה אם אני לבד עושה, אבל הבאתי 6 פועלים, אחד לתקרה, אחד לקירות, אחד לצדדים, גמרנו את הכל, צ'יק צ'ק. תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה, זה נראה לך דין, אבל תדע לך שבתוך הדין, מה? בתוך הדין יש גם כן רחמים. נכון שהוספנו שעבוד לעם ישראל, אבל השעבוד הזה שהוספנו לעם ישראל, מה עשה להם? עשה להם טוב. למה עשה להם טוב? כי פתאום אחרי 210 שנים, קדוש ברוך הוא שומעים את פרעה שאומר להם, קומו צאו מתוך עמי. 190 שנה קדוש ברוך הוא קיצר להם. אז זה דין או רחמים? אם 190 שנה התקצצו לעם ישראל, אז אתה רואה שבתוך הדין גם כן יש רחמים. אני אדוני, י' כ' ו' כ', מידת הרחמים. אני נאמן לשלם שכר טוב למתהלכים לפניי. עוד 2.5 חודשים בעזרת השם ליל הסדר. גם יש הזכרה לקורונה, כבר שנה, כן? שנה שלמה. נשב בליל הסדר ונקרא שהקדוש ברוך הוא מה עשה? חישב את הקץ. איזה קץ? מה זה קץ? קוף צדיק. כמה גימטריה קוף צדיק? 190. 400 פחות 190, כמה יוצא? 210. שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ. קושי השעבוד מה עשה? השלים המניין. לפעמים נראה לאדם שהקדוש ברוך הוא עושה לו רע, לפעמים נראה לאדם שהקדוש ברוך הוא נותן לו איזה חולי, לפעמים נראה לאדם שהקדוש ברוך הוא עושה לו איזה קיצוץ במשכורת, והוא בא ושואל שאלה, למה דווקא לי? אני קם בנץ, יש לי הוראת קבע, הכל טוב, הכל מצוין, תומך, עושה, למה דווקא לי? תראה את האוטו הזה לא גנבו ואת זה לא גנבו, רק את שלי באמצע בדיוק גנבו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני השם, תדע לך שבתוך הדין, גם מה שנראה לך דין, גם מה שנראה לך לרעתך, גם מה שנראה לך שמה שיש פה הסתרה, אפילו בתוך ההסתרה, מה? גם שם נמצא הקדוש ברוך הוא. רק הזמן שאתה צריך לראות, אתה יודע שגנבו לך את האוטו, אתה יודע מה זה הוציא ממך דברים אחרים? אתה יודע שגנבו לך את האוטו, בזכות זה לא נדבקת בקורונה, בזכות זה נהיה לך איזה דבר אחר טוב? אתה לא יכול לדעת. אתה רואה עכשיו, הנה, מה עשו לי? לקחו לי, גנבו לי, רק לי עשו. אני השם, תדע לך שבתוך הדין תמיד מה יש שם? בתוך הדין תמיד גם כן יש רחמים. זה אומר הקדוש ברוך הוא למשה. אתה רואה עכשיו שהעבודה מה? שהעבודה היא כפולה ומכופלת. אבל תדע לך, זה הדין. תסתכל אחר כך על הרחמים. קושי השעבוד מה עשה? השלים המניין, מ-400 התקצר להם ל-210. תראו, מי שנשוי 25 שנה, עושים לו חתונת הכסף, נכון? 25 שנה חתונת הכסף. אחרי 50 שנה מה עושים? זר. 75, חתונת השיש כבר, איזה יהלומים? שיש, מה יש לך? היה יהודי אחד, עשו לו חתונת הכסף. הוא כבר לא זכר שזה 25 שנה. הזכירו לו הילדים שלו, תשמע, עוד שבוע עושים לך חתונת הכסף. טוב, תעשו, קנו לו חנוכיה מכסף, קנו לאישה פמותים, למה? חתונת הכסף. טוב, מצא חן בעיניו. אחרי 5 שנים, הוא בעצמו שלח הזמנות לכל הילדים, לדודים, כולם מוזמנים לחתונת הזהב. 30. חתונת הזהב, באיזה גיל עושים? אחרי כמה שנים עושים? 50. אז אמרו לו, מחילה, חתונת הזהב עושים אחרי 50 שנה, לא אחרי 30, שלא יהיה לך בושות. אומר, אני יודע. היה מצביע על אשתו ואומר, קושי השעבוד, השלים המניין. קושי השעבוד. הרי אני כבן 70 שנה. אני כמו בן 70, כאילו כבר עבר 50 שנה. קושי השעבוד, השלים המניין, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אני השם. נאמן לשלם שכר טוב למי? להולכים לפניי. למה אתה מתלונן? למה אתה אומר למה הרעות על העם הזה? תדע לך, בתוך הדין, בתוך השעבוד, זה מקצץ לך אחרי זה דברים אחרים. אתה מקבל את האיסורים שהביא עליך הקדוש ברוך הוא באהבה, בלי טרוניה, בלי למה אני, ובדיוק דווקא אותי. קיבלת את זה באהבה, זה חוסך לך מהשאר. אז קיבלת איזה חולי חס ושלום, קיבלת איזה מכה בכסף, קיבלת איזה מכה באוטו,
אולי בזכות זה הבן שלך יתלמיד חכם יעשה לך נחת, אולי בזכות זה הקדוש ברוך הוא מונע ממך דברים אחרים פי כמה וכמה, אתה לא יכול לדעת. אני השם, בתוך הדין יש גם כן מה? יש גם כן רחמים. ומיד מודיע הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל וכולי, לכן אמור לבני ישראל אני השם, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים. אני הולך עכשיו להביא מכות על המצרים. כל מכה ומכה, כמו שאמרנו, היה בה כדי לחזק את האמונה בעם ישראל. הרי תראו איך כתוב, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. אדם עובד עבודה קשה, לפעמים אתה מתקשר אליו, הוא לא עונה לך. למה הוא לא עונה לך? הוא לא יכול לענות, הוא לא שם לב אפילו שהתקשרת אליו. אדם יושב בבית בחלט, אין לו מה לעשות, יושב עם הטלפון, מאין יבוא עזרי, הלוואי שמישהו יתקשר אליי. היום אנשים מתקשרים אליך, אתה יכול לדעת אם הוא בבידוד או לא. עוד, ממשיך עוד שיחה, ועוד קושייה, ועוד תירוץ, אתה יודע שהוא בבידוד, לא? אדם יושב בבידוד, כל טלפון מחיה אותו, מצווה. אבל אדם שעובד קשה, אדם שלומד, אין לו זמן לענות לטלפונים, אין לו זמן לדבר. עם ישראל, מרוב העבודה הקשה שהייתה להם, לא שמעו אל משה אפילו, מקוצר רוח, כבר די התייאשו עם ישראל, מעבודה קשה לא יכלו להמשיך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מביא עכשיו 10 מכות על המצרים, לאט לאט האמונה של עם ישראל תתחזק בקדוש ברוך הוא, עוד מדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה. חלקם במכת דם האמינו, חלקם במכת ספרדע, חלקם במכת קינים. אז זה מחלוקת מתי זה הפסיק. בעיקרון יש אומרים חודש מיד אחרי זה, כן? חודש מיד אחרי זה הפסיק. טוב, בכל אופן, המכה הראשונה שקיבלו המצרים, מה היה? מכת דם. קדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו, מה הוא אומר לו? ויאמר אדוני אל משה אמור אל אהרון, קח מתך ונטה ידך על מימי מצרים וכו'. לפני זה הוא בא לפרעה, מה הוא? שלח עמי ויעבדוני והנה לא שמעת עד כה. מכה במטה אשר בידי על המים אשר ביאור ונהפכו לדם. מי עשה מכה דם? אהרון. משה רבנו שבא לפרעה, מה הוא אומר לו? הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי על המים אשר על המים אשר ביאור ונהפכו לדם. לכאורה בפסוק פה יש פה שתי מילים מיותרות. איפה מחזיקים את המטה? ביד, נכון? איפה מחזיקים את המטה? ביד. מה זה על המים אשר בידי? עוד הפעם, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי. מה זה במטה אשר בידי? איפה המטה נמצא? ביד שלו. אז מה זה במטה אשר בידי? אומר רבנו ארי, על המטה של משה רבנו היה חקוק שם הוויה, יוד כוו כה. יוד כוו כה, כשאתה קורא אותו ביושר, זה רחמים. יוד כוו כה. כשאתה קורא אותו מהסוף שלו, כ-ו, כ-י, מה זה? מידת הדין. עכשיו משה רבנו לוקח את המטה, זה המטה של משה רבנו, כתוב פה י, כ, ו, כ. אם הוא לוקח את המטה ככה ומכה את היאור, המים יכולים להפך לדם או לא יכולים להפך לדם? לא יכולים להפך לדם. למה? אם שם הוויה הוא ביושר, אז זה רחמים. דם, מה זה דם? דין. אתה לא יכול רחמים שיהפוך את זה לדין. אז מה עושים? בא משה רבנו ואומר לפרעו, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי. מה זה במטה אשר בידי? אני מחזיק את המטה ככה, נכון? יוד כוו כה. את החלק של ידי אני הופך אותו, ואת זה מה אני עושה? בית זה אני מכה. אם בזה אני מכה על היור, אז מה זה נהפך להיות עכשיו? דין. למה? כוו כיוד, בדיוק הפוך. הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי, בחלק שהוא ביד שלי, זה מה שיגע איפה? זה מה שיגע ביור. ברגע שזה נוגע ביור, זה שם הוויה בהיפוך. עם שם הוויה בהיפוך, מה זה נהפך להיות? זה נהפך להיות דין. מיד כל המים נהפכו לדם. התחיל הדם. ויהי אדם בכל ארץ מצרים, ובעצים ובאבנים. הרוק אומר המדרש שהיה רוקק המצרי, מה היה? היה נהפך לדם. לא נשכח שהמעלות של החום של מצרים בחודש תמוז, זה לא כמו בארץ ישראל, זה פי כמה וכמה.
והריח של הדם ומרק ובסודה וכל משקה שהיה שם למה נהפך, כולו נהפך לדם. אומר המדרש, ממכה דם התעשרו עם ישראל, והם היו בטוחים שמיד אחרי המכה הזו הם יוצאים. למה הקדוש ברוך הוא מה אמר לאברהם אבינו? ועבדום ועינו אותם 400 שנה, ואחרי כן מה? יצאו ברכוש גדול. אומר המדרש, היו יושבים היהודי והגוי בחצר. רואה המצרי את היהודי שותה מהמים. אומר לו, תביא לי כוס מים. היה היהודי הולך, מביא לו כוס מים. כל עוד זה ביד של המצרי, עדיין מים. נוגע ביד של המצרי, עדיין מים. שם בפה שלו, מה נהיה? נהיה דם. מה הולך בו? אומר לו, יש לי עצה, לך תביא עוד הפעם. הולך היהודי עוד הפעם, ביד שלו, ביד של המצרי מים. נוגע בפה של המצרי דם. יש לי עצה. מה? אתה תיקח את המים, תשפוך לי באוויר. תשפוך לי באוויר. ככה, באוויר, אני אשתה מים. טוב, זה הגוי מברך. יש גויים מברכים גם, לא? שהכל נהיה בדברו, עוד זה באוויר, מים. מגיע על הפה של המצרי, דם. מה עושים? יש לי פתרון. הלך הביא כוס אחת גדולה. אומר לו היהודי, אומר לו ליהודי, אתה תשים קש בצד אחד, תברך, תתחיל לשתות. שותה, הוא רואה שזה מים. מיד הגוי מצטרף, שם את הקש שלו גם כן. מה נהפך להיות? דם. תגיד לי, אז מה עושים? מה עושים? אומר לו, יש לי פתרון בשבילך, מה? אתה רוצה בקבוק קולה בתוספת 20% גם. $150. $150? זה סחיטה, מה זה $150? $150 אני יכול לקנות שבת חתן שלמה. אתה לא חייב לקנות, אתה רוצה לקנות, תקנה, אתה לא רוצה, אל תקנה. בא לבית, אומר לאשתו, ראית? היהודי הזה רוצה $150 על בקבוק. מה פתאום? אל תיתן לו, מה זה $150? זה יותר מהאוטו של הגלידה אפילו, לא? מה זה $150? חכה עוד יום, עוד יומיים. עכשיו זה לא שאתה יודע שתוך שבוע המכה חולפת. אתה חושב שהמכה שיש עכשיו עד מתי תהיה? תהיה לעולם ועד. ביום השלישי הרביעי באה אשתו אומרת, לא תראה, הילדים שלך מפרפרים פה, אם אתה לא הולך לקנות ימותו, לך תקנה, מה תעשה בכסף? אבל $150, לך תקנה, מה תעשה? לוקח את $150, בא ליהודי, טוב, אני אתחשבן איתך אחר כך, תביא בקבוק. ואילו יהודי בקבוק, אני לא מוכר באחדים, רק שישיות. אתה רוצה שישיות? כן, אין באחדים. $900. טוב, קח כפרה, $900, אין מה לעשות. קוקה קולה. $900 משלם לו. מה אתה רוצה שהוא יעשה? מצרים היה להם כסף. אבל היה להם כסף. היה להם כסף, הם היו קונים בהתחלה. אחרי זה המצרים התפכחו, אמרו רגע, אנחנו כל אחד יש לו בצד קצת כסף, נכון? עכשיו אני קונה בקבוק $150, אין בעיה, היום, מחר, מחרתיים אפשר. עוד כמה ימים מה יהיה? ייגמר, אז מה עושים? מה עושים? באו ליהודים, אמרו להם, יש לנו עצה בשבילכם. מה העצה? שמעו, אתם תמכרו לנו בקבוק $150 ועוד בשישיות רק, מחר ייגמר הכסף, אנחנו נמות, אתם לא תרוויחו כסף. יש לנו עצה. מה העצה? אנחנו נלך ליאור, נביא מהיאור מה? חבית מלאה מים. לא מים, דם, נכון? אתה היהודי, קח $100 לחבית, תעשה מי שברך אבותינו על החבית הזאת, הכל יהפך להיות מים. מה אומרים היהודים? אתה יודע מה, אנחנו שכנים, לא? גם היהודים לא ידעו עד מתי זה התמשך בהתחלה. היו בטוחים שהמכה הזו מה? זה המכה היחידה. אחרי המכה הזו מה יהיה? עם ישראל יוצאים, זה מה שהבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. תראו בפסוק של מכת דם, תראו איך כתוב, והדגה אשר ביאור מתה ויבש היאור. הדגים שביאור מה קרה להם? כולם מתו, ולכן היאור נהיה מסריח, ולא יכלו מצרים לשתות מים מן היאור. אני שואל אתכם, למה מצרים לא יכלו לשתות מים מן היאור? מה מסריח? בגלל הדגים שמתו? בגלל הדגים? ובלי הדגים מה? דם אתה יכול לשתות? דם אתה לא יכול לשתות. אדם יש לו חתך ביד, שם פלסטר, אחרי יום יומיים מריח את הפלסטר, ריח לא טוב בכלל. תאר לך שכל הנינוס גדול כולו דם, איזה ריח יוצא?
ריח לא טוב. באה התורה וכותבת, והדגה אשר ביאור תמות ובאש היאור. אחרי שהדגים בתוך היאור ימותו, מה יהיה? כל היאור יסריע. ולא יאכלו מצרים לשתות מים מן היאור, למה? כי הדגים היו מסריחים, כי הדגים המסריחים היו בתוך המים. רגע, ובלי הדגים אפשר לשתות? גם אפשר לשתות. אז מה זה ולא יאכלו מצרים לשתות מים מן היאור? תראו איך כתוב, ונלאו מצרים לשתות מים מן היאור. מה זה המילה ונלאו? מה זה ונלאו? התעייפו. תגידו לי, אדם ששותה מים הוא מתעייף? או אדם שמתעייף שותה מים? מי ששותה מים הוא מתעייף? הפוך, זה מרגיע אותו. מי שמתעייף הוא צריך לשתות מים, לא מי ששותה מים מתעייף. מה זה ונלאו מצרים? דבר שלישי, שימו לב איך כתוב אחר כך, ויחפרו כל מצרים סביבות היאור מים לשתות, כי לא יאכלו לשתות ממימי היאור. אני לא מבין. בא הגוי הראשון, חופר ליד הבית שלו, אומר, אני, אתה יודע מה, היאור כולו מלא דם, בוא אני אחפור תחת הבית שלי, שם יש מים. חופר הגוי הראשון, מה מוצא? דם או מים? דם. בא הגוי השכן שלו, מה אומר? אתה לא יודע לחפור, אני עכשיו יחפור. חופר השני, מה מוצא? גם דם. בא השלישי, אומר, אתם שניכם לא יודעים לחפור, אני בקו שלכם אמצא מים. חופר גם השלישי, גם מוצא דם. שמע, כל הרחוב הזה כולו מלא דם, בוא נרד לרחוב למטה. יורדים הדיירים של הרחוב למטה, גם חופרים, מה מוציא? גם דם. שמע, השכונה הזו כולה מלאה דם, בוא נלך לשכונה השנייה. הולכים לשכונה השנייה, מה עושים? גם חופרים, מה מוצאים שם? גם דם. מהשכונה הצפונית והמזרחית, עד שכותבת התורה, ויחפרו כל מצרים. כל מצרים נהיה כביש בר אילן, כולו חפירות, לא? כל מצרים נהיה חפירות? הראשון ראה דם, טוב, אולי לא ראה טוב, השני חופר, השלישי, הרביעי, 10, 20, 100, לא גיליתם שעדיין מתחת הרצפה יש שם דם ואין שם מים? ויחפרו כל מצרים, שמה כל מצרים חופרים? אתם לא מבינים שהיאור כולו דם וגם תחת האדמה הכל דם? לא, כולם נהיו חכמים, בשכונה הזו חכמים, בשכונה הזו חכמים, מפה חכמים ומפה חכמים. איפה החוכמה הגדולה שלכם? אלא, שימו לב, המצרים באו לעם ישראל ואמרו להם, כמו שאמרנו מקודם, אתם רוצים בקבוק 100 דולר, נכון? בסוף ייגמר הכסף, אנחנו נמות בצמא, אתם תישארו בלי כסף. יש לנו פתרון ידידותי בשבילכם, מה? אנחנו נלך ליאור, נמלא חבית מלאה דם, נגלגל את החבית הזו עד הבית שלך של היאור. קח את 100 דולר, תברך את החבית או תיגע בה, אני מסכים, אין שום בעיה. היה מצרי ועשרת בניו לוקחים את החבית, מגלגלים את החבית הזו לאיפה? מגלגלים את החבית ליאור, ממלאים את כל החבית. חבית קשה לגלגל אותה, ושהיא מלאה מה? עוד יותר קשה, נכון? עוד יותר קשה. מחזירים את החבית לאיפה? לבית של היהודי. ונלאו מצרים, התחילו להתעייף. ממה היו מתעייפים? מהגלגול של החבית קדימה ואחורה. ונלאו מצרים. טוב, אומר לו היהודי, אתה רוצה שאני אהפוך לך את כל המים, את כל הדם שבחבית למים? 100 דולר. מה שסיכמנו, קודם תביא מראש, מוציא הגוי את ה-100 דולר, מביא ליהודי. היהודי נוגע במים, מה נהפך להיות? סליחה, נוגע בדם, מה נהפך להיות? מים, חבוד, תשתה. פותח הגוי את המכסה, באמת כל הדם למה נהפך להיות? מסתכל בפנים, כל הדם למה נהפך? למים. הוא יכול לשתות מהמים או לא יכול לשתות? הוא לא יכול לשתות, למה? כי בתוך המים מה היה שם? כל הדגים המסריחים היו בתוך המים. אז נכון ששילמת 100 דולר והדם נהפך להיות מים, אבל עדיין אני לא יכול לשתות מהמים, למה? כי המים האלה נמצאים בתוך חבית שנמצא שם דגים מתים. אומר לו הגוי, עיין בחושן משפט, מקח טעות. מה אומר לו היהודי? מה ההסכם שלנו היה? להפוך לך את הדם למים. עשיתי או לא עשיתי? חזק וברוך, מה אתה רוצה? והדגה אשר ביאור תמות ובאש היאור, ולא יאכלו מצרים לשתות מים מן היאור. למה לא יאכלו לשתות? לא בגלל הדם. הדם כבר נהפך להיות מים. למה לא יאכלו לשתות? בגלל מה? בגלל הדגים המסריחים.
אומר לו, טוב, תשמע, עשית לי פה עורמה, לקחת לי $100, אני נשארתי צמא. מה עושים עכשיו? אומר לו היהודי, תשמע, לא הכל כסף. חברים, חברים, לא? יש לי עצה בשבילך, מה? כל הבעיה שלנו עכשיו זה לא ביאור. למה? המים של היאור אני הופך אותם לדם. אבל מה הבעיה? הדם של היאור אני הופך אותו למים. אבל מה הבעיה? הבעיה זה של הדגים המסריחים, שזה אין לי איך לפתור לך. אבל גם אני יכול לפתור לך גם את זה. מה? תחפור מתחת לבית שלך, עד שתגיע לתהום. מה תראה שמה? דם או מים? דם. מה אני מרוויח בדם הזה שתחת לבית? לפחות אין שם דגים. לפחות אין שם דגים. אז בא המצרי הראשון, חופר. חופר, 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 מגיע לתהום, מה מוצא? דם. ברוך השם, יש לנו דם צלול לפחות. אין דגים. זה מצוין. עוד הפעם ממלא את כל החבית מים, את כל החבית מהדם שמתחת לבית שלו, ונלאו מצרים. מה זה נלאו מצרים? די, התעייפו, הלכו ליאור, חזרו, עוד הפעם הלכו, חזרו. אומר ליהודי, בוא, שים את היד שלך, אני כבר הולך למות מצמא, שים את היד שלך, קח $100, שים את היד שלך. נוגע בזה היהודי, מה נהפך להיות? נהפך להיות מים. בא המצרי השני, מה הוא אומר? מצאנו את הפתרון, מה? במקום לשלם על בקבוק $150, אני חופר תחת הבית, ממלא את החבית בדם, היהודי $100, הופך לי את הכל למים. השלישי, מה? גם עשה אותו דבר. והרביעי והחמישי, עד שכותב את התורה, ויחפרו מי? כל מצרים, כל מצרים נהייתה חפירות. למה? גילו את המטמון. איך אפשר להפוך דם למים בלי דגים מסריחים? עם ישראל ראו את הדברים האלה בעיניים שלהם. חלק התחזקה האמונה שלהם בקדוש ברוך הוא. תראה מה זה, היהודי נוגע מים, הגוי נוגע דם. חלק באו ומה אמרו? תשמע, יכול להיות שיש בעיה באקלים, בסדר, אז קורה. יכול להיות שה-DNA של המצרים לא מתאים למים, שלנו כן מתאים. או, בא הקדוש ברוך הוא אחרי זה, הביא עליהם איזה מכה? הביא עליהם מכה צפרדע. פה הצפרדע יותר קשה מהמכה הראשונה של הדם. למה? דם, מי שהיה לו כסף, שילם, אין בעיה. פאו, כתוב במדרש, לא היה לו מכת דם. למה? הוא שילם הכל, אין לו שום בעיה, הוא לא הרגיש. הגיע מכת צפרדע. ועלו ובאו בביתך, בחדר משכביך, ועל מיטתך, ובתנוריך, ובמשרותיך, יעלו הצפרדעים. חלק מעם ישראל ראו מכת צפרדע. אמרו, תשמע, מכת צפרדע, באמת מכה קשה? באמת מכה קשה? הנה, אתה רואה, לעם ישראל אין צפרדעים, התחזקו. חלק מה אמרו? זה שינויים, נהיה שינויי מזג האוויר. והגיע קינים וערוב ודבר ושכין, 10 מכות. אפילו במכת חושך מתו כמה? 80% מעם ישראל. וחמושים עלו בני ישראל בארץ מצרים. מה זה וחמושים? 50. זה היה התכלית של 10 המכות. ולכן לא נתן הקדוש ברוך הוא מכה אחת על המצרים. היה יכול לתת עליהם מכת דם. עד שפרעה אומר, קומו צאו מתוך עמי, משחרר לו את היאור, הביא עליהם מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. וזה בעצם התכלית של המכות. אדם, הקדוש ברוך הוא נותן לו כביכול מכה, כדי להעיר אותו, כדי ללמד אותו, כדי לדבר איתו. הבנת? הנה מה טוב ומה נעים, אני מוציא את המכה. לא הבנת? מביא עליך עוד מכה. ועוד מכה ועוד מכה, עד שהאדם פותח את העיניים שלו. הנה הגיעו החיסונים עכשיו, הוא בא לציון גואל, פתאום נהיה לך מוטציה חדשה, עוד מוטציה כזאת, לא כמו הסינית שהיא הולכת שברירית, יש בריטית עכשיו, משהו חזק, לא? לא כמו אצל הסינים, כמה ימים מתקלקל. אתה לא יכול לדעת מה הקדוש, אתה צריך לדעת מה הקדוש ברוך הוא מדבר איתך. זה בדיוק יוצא לנו בפרשות האלה. ויהי רצון שיקוים בנו, כי מצאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.